have families. Just like us. Geese feel joy. Just like us. מכל הסיבות שמוציאות בני אדם להפגין, זו כנראה אחת השכיחות פחות. אבל לתושבי פוסטר סיטי, העיירה האמריקנית שממוקמת לחופי מפרץ סן פרנסיסקו, קליפורניה, יש סיבה טובה לדאוג עכשיו דווקא לאווזים. I love animals and geese are probably my favorite ones. לעיירה האמריקנית השלווה הזאת יש עכשיו בעיה בוערת. בשנתיים האחרונות אוכלוסיית האווזים כאן הכפילה את עצמה ומונה היום כ-300 בעלי כנף שהם מסתובבים חופשיים, בפארקים, בחופים וברחובות. הבעיה היא לא האווזים עצמם, אלא מה שהם משאירים אחריהם. When I walk, I always have to dodge the geese droppings and it's pretty messy and unpleasant. מומחים טוענים כי אווז בוגר מטיל ביממה גללים במשקל של קילוגרם, כן. בחרף העובדה שההשלכות הבריאותיות לא ידועות, רמות חיידקים גבוהות שנמדדו במים, ולפי העירייה קשורות בחלקן לגללי האווזים, הביאו לאחרונה לסגירה של כמה מהחופים בפוסטר סיטי. I used to swim out there quite a bit, but because of the amount of poop out there, I decided to not swim. So as of late, I've been doing more running. אז למה בכל זאת מפגינים למען האווזים? לאחרונה פנתה העירייה לרשויות הפדרליות בבקשה לאפשר לה להקטין את מספרם. אלא שמאחורי הניסוח המנומס הזה נמצאת שיטה אכזרית במיוחד שכוללת המתה בתאי גזים. בעירייה אומרים שניסו הכל, פיקוח על הילודה, הרחקת האווזים באמצעות כלבים, תאורה וגידור, אבל כלום לא עזר. Why is it all right to stuff them in a gas chamber with their families and let them die one by one? This is terrible, it's brutal, it's inhumane, it's disgusting that it's even being considered. Let the geese live! עד כה חתמו יותר מ-14,000 בני אדם על עצומה נגד המתת האווזים. בעירייה מדגישים שטרם הוחלט באיזה אופן תצומצם אוכלוסיית בעלי הכנף, אך מה שבטוח הוא שבמקרה של פוסטר סיטי, התמונות השלבות של אווזים מטיילים בפארקים מסתירות מאחוריהן לא מעט כאוס.